זה זמן שמסוגל לעורר את הלב של האדם. חודש הרחמים של חודש אלול זה שיש סייעתא דשמיא שמתעורר הלב. אנחנו צריכים, על מה לעורר את הלב שלנו? עיקר העיקרים זה לעורר את הלב שכמה אנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא, כמה אנחנו רחוקים מהאמת. אפילו אם אדם ברוך השם חוזר בתשובה, לומד, מתחזק, ודאי שזה דברים גדולים מאוד, אין ספק. כל תנועה שאדם עושה היום, בפרט בדור שלנו, זה דבר מאוד גדול. אבל עם כל זה, יש עוד צד של הדברים. מצד אחד אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא וברוך השם שזכינו, אבל בד בבד גם אנחנו צריכים לעורר בתוכנו את הצער כמה אנחנו רחוקים מהאמת, כמה אנחנו עדיין רחוקים מהתכלית האמיתית. אלא לפעמים אני מרגיש שנשמת רבי שמעון התעברה בי ואני רק רוצה להיות במערה 13 שנה, לא רוצה להכיר את העולם, רוצה להשיג עכשיו את כל תיקוני הזוהר ולעלות לעולמות רוחניים עליונים. לפעמים מתנוצץ באדם כזה התנוצצות, שעה אחרי זה, והוא רחום יכפר עוון, אדם עובר ברחוב ואדם רוצה את כל הרחוב. מי שאמר לי, אני לא יודע אם יש איזה גוי עם מחשבות משה לי יש. אמרתי לו, כשיהודי יורד, אז הוא יורד יותר מגוי. אז פתאום האדם מרגיש שאני רוצה את כל התאוות של העולם הזה. כל זה, לא, לא, אנחנו לא צריכים ליפול בדעתנו מזה, אלא הפוך, לראות מתוך הנקודה הזאת, לראות כמה שאנחנו רחוקים מהאמת, ולבוא עם הצער הזה לרבנו, לבוא לראש השנה, זה ההכנה לראש השנה, לבוא עם הצער הזה לראש השנה, לצדיק, ולהגיד לצדיק, תראה כמה אני רחוק, כמה אני רחוק מהאמת, כואב לי הריחוק הזה מהאמת, תעלה לי את הנשמה, תגל את הנשמה שלי כבר מכל השטויות, מכל ההבלים. אני יודע שזה דמיונות, אבל מה אני אעשה שאני שבוי בדמיונות האלה? שאנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו שבויים בתוך הדמיונות שלנו. וזה מעורר ומחזק את הרצונות שלנו, להגיע לאמת, להגיע לתיקון, תיקון האמיתי. זה ההכנה של חודש אלול. ההכנה של חודש אלול זה לעורר את את הרצונות שלנו להתקרב אל האמת, ובד בבד לראות כמה אנחנו רחוקים. ואם אדם רואה שהוא מאוד רחוק מהאמת, זה טוב, שלא ניפול בדעתנו מזה, הפוך. אתה רואה שאתה רחוק, קח את הראייה הזאת, את ההרגשה הזאת, ועם זה תבוא לראש השנה. עם זה תבוא לצדיק, עם הראייה, עם ההרגשה, כמה אתה רחוק מהאמת, ואז רבנו יוכל לעלות אותך יותר ויותר. כי זה מה שרבנו אומר, הרבנו אומר שזה שהוא מעלה את האדם לפי הרצונות, והעיקר העיקרים זה לדעת, לדעת השם בחודש אלול נחזק את זה, כי אנחנו צריכים כל פעם להתחזק בזה, לראות שאנחנו כמו מה, כל כשהאדם, שכולנו נתפסים באיזשהו תאווה, באיזשהו דמיון, אז אנחנו תפוסים שם וכולנו מכירים את עוצמת הדברים. אבל רבנו אומר, איך שאדם משתחרר מהדבר הזה, זה נראה לו השטות הכי גדולה. הוא בכלל לא מבין מה היה בדבר הזה. זה כחוט השערה, בין מקום שאדם נראה לו שאי אפשר להשתחרר מזה לעולם, וכחוט השערה בכלל הוא לא קשור למקום הזה. הוא לא מבין בכלל מה הייתי שם, מה עשיתי שם בכלל בדבר הזה. ברגע אחד אדם נראה לו שבתאווה זה העולמות העליונים ביותר, הוא רואה זוהר עליון בדבר הזה, ותוך שנייה פתאום הוא רואה שזה בעצם כמו איזה ילד בן 3 שמשחק עם בוץ, עושה הרמונות בבוץ. אז כשאנחנו דפוסים בתוך זה, לראות את זה, לבוא לרבנו, להגיד לרבנו, רבנו, תראה, אנחנו התקרבנו אליך, אנחנו מגיעים אליך, תשחרר, תגאל את הנשמה שלנו מהשטויות האלה, מהדמיונות האלה. ואדרבה, וזה נקרא עולם החירות, שאדם משתחרר מזה, אז הנשמה מתחילה, הזוהר אומר, היא מקבלת כנפיים. הנשמה יכולה להתחיל להתעופף בעולמות רוחניים, פה בעולם הזה. פתאום היא חובה, הרגשה מה זה תפילה, מה זה מצוות חסד, מה זה לימוד תורה. מתחילה להרגיש הרגשות כאלה נפלאים ונעלים, שהאדם אומר, מה, כל מה שהייתי בתוך התאוות, עכשיו, כשאדם מקבל כנפיים, קצת לעוף קצת ברוחניות, אז הוא רואה שלהיות בתוך התאוות זה עצמו הגיהנום. לא צריך לברוא עוד גיהנום, זה עצמו הגיהנום. כשמביאים את האדם חס ושלום לגיהנום, איך מביאים אותו לגיהנום? מראים לו מה זה גן עדן, מראים לו מה זה מציאות רוחנית, ואז הוא נזכר בכל מה שעבר עליו, אז זה הגיהנום. לא צריך עוד לעשות עוד דבר. אז לכן,
אנחנו צריכים לחזק בתוכנו את העניין של הרצונות, את הרצונות לנקודת האמת, להגיד לקדוש ברוך הוא, בסדר, כן, נפלתי, נכשלתי, הסתובבתי פה בכל מיני שטויות ודמיונות, אבל תיגל אותי. וזה, זה, עם זה צריך לבוא. רבנו אומר שהגאולה, הישועה, התיקון של האדם נמשך לפי הרצונות שלו.